אני אוהבת מאוד טניס. אני אוהבת מאוד טניס. I like tennis very much. אני אוהבת מאוד טניס. לכן נעדרתי מבית הספר אתמול. לכן נעדרתי מבית הספר אתמול. That's why I was absent from school yesterday. לכן נעדרתי מבית הספר אתמול. עליך למלא את חובתך. עליך למלא את חובתך. You must do your duty. עליך למלא את חובתך. המלך ניצל לרעה את סמכותו. המלך ניצל לרעה את סמכותו. The king abused his power. המלך ניצל לרעה את סמכותו. בן הכניס את ידיו לכיסים. בן הכניס את ידיו לכיסים. Ben put his hands in his pockets. בן הכניס את ידיו לכיסים. סנונית עפה מהר מאוד. סנונית עפה מהר מאוד. A swallow flies very swiftly. סנונית עפה מהר מאוד. לא היה בדעתי לעשות זאת. לא היה בדעתי לעשות זאת. I didn't mean to do that. לא היה בדעתי לעשות זאת. זה ספר עם סיפורי ילדים. זה ספר עם סיפורי ילדים. This is a book of children's stories. זה ספר עם סיפורי ילדים. האמת, גרמת לי לבכות. האמת, גרמת לי לבכות. You know, you made me cry. האמת, גרמת לי לבכות. לא תצליח אם לא תשקיע. לא תצליח אם לא תשקיע. You won't succeed unless you work hard. לא תצליח אם לא תשקיע. הציפור הזאת חיה או מתה? הציפור הזאת חיה או מתה? Is the bird alive or dead? הציפור הזאת חיה או מתה? עסקים זה עסקים. עסקים זה עסקים. Business is business. עסקים זה עסקים. רק קומץ אנשים יודע את העובדה. רק קומץ אנשים יודע את העובדה. Only a handful of people know the fact. רק קומץ אנשים יודע את העובדה. איפה עליי לשבת? איפה עליי לשבת? Where should I sit? איפה עליי לשבת? זה הפתיע אנשים רבים. זה הפתיע אנשים רבים. This surprised many people. זה הפתיע אנשים רבים. הנושא סגור. הנושא סגור. The subject is closed. הנושא סגור. זו השורה שלי. זו השורה שלי. That's my line. זו השורה שלי. יש לי רגישות לחלב. יש לי רגישות לחלב. I have an allergy to milk. יש לי רגישות לחלב. זה מסקרן. זה מסקרן. That is intriguing. זה מסקרן. ננסי נתקלה בחבר ותיק שלה אתמול. ננסי נתקלה בחבר ותיק שלה אתמול. Nancy ran across an old friend of hers yesterday. ננסי נתקלה בחבר ותיק שלה אתמול.